What is... ענוק חשב דיבר, וידעתי. He'll die. Yeah, Luda.
retreat. Thank you.
ענוק חשב דיבר, וידעתי. תיסופה לטה. ענוק חשב תם. הלק. בל.
Heal dig. Lad os høre det. Dom. Berli. Det er en fin aftale. Selv en simpel tigger vil.
Dumb. Die Bertha? ענוק חשב דיבר, הוא הידעתי. ענוק חשב דיבר, הוא הידעתי. תיסופה לתא. דין פין אותי. סל אין סימפל טיגר ולווה איני. ענוק חשב... דם. דיברת? ענוק חשב דיבר, הוא הידעתי. תיסופה לתא.
Den Finaut. An instrument. Den Finaute. ענוק חשב דיבר.
er nok...